הבא, גברת עם סלים. לאוטובוס נכנסת גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. על ספסל אחד סלים לחמניות, על ספסל אחר סלים עגבניות, על ספסל אחד סלים גרעינים, על ספסל אחר סלים לפפונים. לאוטובוס נכנסת גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. על ספסל אחד סלים מרגרינה, על ספסל אחר סלים חומוס טחינה, על ספסל אחד סלים כל מיני, על ספסל אחר סלים עיתוני. לאוטובוס נכנסת גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. ילד, מה פתאום אתה יושב? בבקשה תקום מיד, הלא גם הגברת צריכה ספסל אחד. לאוטובוס נכנסת גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. על ספסל אחד סלים לחמניות, על ספסל אחר סלים עגבניות, על ספסל אחד סלים גרעינים, על ספסל אחר סלים לפפונים, על ספסל אחד סלים מרגרינה, על ספסל אחר סלים חומוס טחינה, על ספסל אחד סלים כל מיני, על ספסל אחר סלים עיתוני. ילד, מה פתאום אתה יושב? בבקשה תקום מיד, הלא גם הגברת צריכה ספסל אחד. לאוטובוס נכנסת גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. לאוטובוס נכנסת גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים.